Berlin, von der Siegermania. Aber mit Karin. ויש פה הרבה חברים. תראו לכם שמי הוא יוסי פלד, ואני שר בממשלת ישראל. אני אלוף לשעבר בצבא הגנה לישראל. אבל תרשו לי להגיד לכם, היום לא יוסי פלד עומד פה, ולא שר בממשלת ישראל עומד פה, ואפילו לא אלוף במילואים, ואלוף לשעבר בצה"ל. הבית הזה שראה ושמע וחווה, נדמה לי, שבר זימן יאמר, אחד הרגעים הנוראים בהיסטוריה האנושית. הבית הזה, כפי שקודמיי גם תראו אותו, שמיים, חיים זורמים סביבו, יש פה אגם יפה, נחלים. בית שבו בעצם נידונו למוות מיליוני יהודים. אז הבית הזה מארח היום אותי, לא כשר, אלא כג'פקי מנדלביץ', בן לשיין מנדלביץ', זה השם שנקבע בילדותי. ואני בעצם הילד הקטן שראה את השואה במו עיניו. וכילד חוויתי את הזוועות של השואה. ואת שנות המלחמה אני עשיתי כילד בעצם במשפחה נוצרית בבלגיה. וכל יום בשבוע, בכל רגע, ידעתי שחיי בסכנה. אני ידעתי שאם יגלו את הסוד שלי, אז אני אעלה השמיימה דרך הכבשנים. וכל פעם שהייתי רואה מבט זר, או אמירה של זרים כלפיי, הייתה לי תחושה כמו פסק דין או גזר דין. הייתה לי תחושה כמו נסיעה, נסיעה אינסופית ברכבת, שיש לה רק כיוון אחד. ואני כילד עמדתי צלב על צווארי, ואני כילד לבשתי בגדי כנסייה, ואני כילד למדתי את כל התפילות הנוצריות בעל פה כדי שלא להיות שונה מהסביבה שבה אני גדלתי. למדתי את זה כדי לא להיות שונה, כדי שלא אצטרך לעמוד בתור המתקצר במחנות ההשמדה, שבסוף כל תור שכזה עמד קצין גרמני שבימינו הורה למוות ובשמאלו הורה לעבודת פרח, שגם שם בסופו של דבר הרחיקה המוות. אתם מכירים את התמונה, ואני מרגיש שאני כאילו בן דמותו של הילד מהגטו בוורשה, עם הקסקט על הראש, שמרים את שתי הידיים שלו בין החיים הגרמנים. חברים יקרים, אני כילד, כאדם מבוגר, אני זכיתי מעולם שאבא שלי לקח אותי, והאימא שלי, שניצלה מן הכתופת באושוויץ, אף פעם לא חיבקה אותי, אבל היא גם לא נרפאה אף פעם מהזיכרונות שלה. ומה שליווה אותה עד יום מותה זה הזיכרון, המראות, אני חושב שאפילו הריחות היו, הם מלווים אותה עד יום האחרון, ואני ליבי נחמץ, אבל אני לא יכולתי להושיט לה יד ולעזור לה. אז אני ג'פקי, הילד הקטן, שנקלט בבית החדש שלי, הבית של העם היהודי בארץ ישראל, ומג'פקי מנדלביץ' הפכתי בבית שלי בארץ ישראל להיות יוסי פלד. לחייל מספר 459804 בצבא הגנה לישראל. אצלנו בישראל כל נער ישראלי זוכר את יום הגיוס שלו כאחד הימים הכי משמעותיים בחייו. אני זוכר את היום הזה כיום חג. למה יום חג? כי פתאום החזקתי
הייתי חייל צעיר, לא שכחתי אף פעם, שאותם המיליונים שהלכו את מותם, הלכו אל מותם גם, אבל לא רק משום שלא היה להם נשק. אני הנשיא, חברים, נאמר את זה פה בבית הזה בצורה מאוד מאוד ברורה. תודות למדינת ישראל. תודות לצבא ההגנה לישראל. כבר הרבה מאוד שנים, שנות דור, הגעתי לרגע שמאוד מאוד רציתי בנוכחות של הוריי, ולא הייתי. ואני מתכוון לפני, לרגע שירה לפני כ-3 שנים, כאשר הושבעתי כשר בממשלת ישראל, ועליתי על הדוכן להישבע, הסתכלתי בקהל, אולי למצוא עיניים אוהבות של אמא, אולי למצוא עיניים גאות של אבא, הם לא היו שם. הם גם לא היו בשום מקום אחר. השואה של יהודי אירופה היא ציון הדרך שהוא מן החשובים, ולעניות דעתי החשוב ביותר בהיסטוריה של העם היהודי במשך 2,000 שנים. שום דבר שהיה בחיינו, בחיי סבינו, סבותינו, הורינו והחיים שלנו, אנחנו, לא דומה לחיים שאחריה. וגם היום, 67 שנים אחרי השואה, אנחנו חיים בצילה. אנחנו חיים בצילה. לכל מעשינו, וכל מה שאנחנו אומרים, בין שבמודע ובין שאיננו מודעים לכך, המקור שלהם, והשורשים שלהם, הם בשואה הנוראה. ומדינת ישראל אומנם קמה מתוך אפר קורבנות השואה, וביום שהיא קמה היא נשבעה לעצמה שהגיהנום הזה לא יעבור אף פעם. למזלנו הטוב, אדוני הנשיא, חברים, יש היום מערכת יחסים אדוקה וידידותית מאוד בין גרמניה ובין ישראל. אני חושב שיש חוסן מיוחד בידידות הזאת בין שתי המדינות. ואנחנו זוכרים, כי הזיכרון לא שואל אותנו. הזיכרון בא מתי שהוא בא. אנחנו יודעים להעריך את זה, אדוני הנשיא, ומדינת ישראל מודה לך, המדינה שלך, באמת, מעומק הלב. ואני לא יכול שלא לחשוב בכל רם, לערב גם בנוכחותכם כאן היום ועכשיו, כפי שאמרו קודמיי, באמת פער בלתי נתפס. בין הנוף הנשקף כאן דרך החלונות, השקט, המים הצלולים, העצים, הירוק מסביב, לבין ההחלטה שהתקבלה כאן במקום הזה. כאן במקום הזה החלטה שהתקבלה על ידי חבורת אנשים שהייתה צלם אנוש. מפרצות מערכות אל שתיים, ערבי טבחים, אנשים שביקשו בהחלטה פה בבית הזה לגזור מוות על העם שלם. 70 שנה היום עלו להחלטה כאן. אבל אדוני הנשיא, חברים, לא 70 ולא 700 שנים, גם יותר לא. לא ישכיחו מאיתנו את הזוועה. ואני פונה לבני העם הגרמני, לנשיא, תצטרפו אלינו בזיכרון. ואל תיתנו אף פעם שאף אחד ישכח, כי מתברר שבחלוף השנים קמו בעולם אנטישמים, קמו בעולם נאונאצים, קמו אנשים שלא די להם במה שקרה בעבר, הם רוצים להמשיך את המלאכה הזו. ומכאן, מבית המוות הזה, אני מבקש לפנות לעולם החופשי, להזיל את העולם החופשי, לא להתעלם, לא לסגור עיניים, לא לתום אוזניים, לנוכח כל מה שמתרחש, לנוכח גלי האנטישמיות שעולים ופורחים. כי אנו, כמדינת היהודים, נעשה את הכל, נעשה את המיטב כדי לעמוד מול צוררים חדשים שקמו עלינו. אנחנו לא נפר את החוקים הבינלאומיים,
אנחנו לא ניקח את החוק לידיים, אך נפעל בנחישות כדי לגדוע כל ניסיון לפגוע בנו ובאחינו, כי זו צוואתם של ששת המיליון שמתו, שנרצחו בעקבות ההחלטה בבית הזה. וכאשר לפני שנות דור, כשהתגייסתי לצה"ל, התגייסתי לצבא הגנה לישראל, קיבלתי מספר אישי כמו כל חיי. והמספר האישי הזה ליווה אותי מיום היותי חייל עד היותי אלוף בצבא הגנה לישראל. אבל אני רוצה להגיד לכם, כשאני קיבלתי את המספר האישי שלי כחייל, תמיד ראיתי לנגד עיניי את אחיי היהודים, גם הם קיבלו מספר על הזרוע. הם קיבלו מספר על הזרוע שהיה בעצם ציון כתחנה, ציון דרך תחנת חייהם האחרונה. וגם ברגעים האלה שאני עומד פה, בנוכחות כבוד נשיא גרמניה, בנוכחות חברים, קל מאוד לעצום את העיניים ולראות את ה-16 מיליונים האלה שהולכים על המוות שלהם. אדוני הנשיא, אחד מאותם מיליונים כפי שציינת, היה אבא שלי. אבא שלי שמעולם לא זכיתי לראות אותו, לא זכיתי לפגוש אותו. ומאליו גם מעולם לא זכיתי לומר על קברו את התפילה היהודית המסורתית קדישתו. וקדיש אצלנו היהודים אומר הבן על הקבר של האב. ועל כן ברשותך, אדוני הנשיא, ברשותכם חברים, זה לזכרו של אבא שלי, אבל גם לזכר המיליונים, אומר זאת כאן. אני אתחיל בפסוק מהתנ"ך שאומר, אם תמרו לכו ואכחידם מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. כדל ויתקדש ברבה. ילמד דברי כאותי וימליך מלכותי ויצלח מלכני וכיף מי שחיים. ויחון וימי חון וניחון וחיי קודם בכל ישראל בגלה ובזמן כדי ואימרו אמן. יש מרבה מורך נאמר אם היה. התברך והשתבט את פאר ותחומה והתנסה והתאדר והתעלה והתעלה שמה קדושה ותבריחו. כמה כל ברכתה ושירתת שפחתה ונחמתת יאמרים דלמה ואימרו אמן. איש אלמה רבה משמיימה רבים טובים עלינו על כל ישראל ואימרו אמן. עושה שלום במרמה ויסוד שלום עלינו ועל כל ישראל ואימרו אמן.